אפשר להיכנס, אי אפשר להיכנס, אבל בואו נתחיל מההתחלה וננסה ככה להבין את הסוגיה בצורה יסודית. שואלים את הרב עובדיה, האם מותר, מכירים את ספר הלכה ודעת? הלכה ודעת של הרב עובדיה? האם מותר לאיש או לאישה, יחווה דעת, ככה נקרא השו"ת. האם מותר לאיש או לאישה, להתרחץ לרפואה בים מעורב, במקום שאין הפרדה בים בין אנשים לנשים. בסדר, שימו לב מה השאלה. מה? השאלה לצורך רפואי. ים המלח. ים המלח, או זה יכול להיות גם בבריכה. יש כאלה שחייבים בשביל... מה? פיזיותרפיה, בשביל זה חייבים ללכת לבריכה. והאם מותר ללכת לבריכה, לים, כאשר יש בזה צורך רפואי, אבל המחיר של זה, זה פגיעה בתארה, בפגיעה בשמירת העיניים. תשימו לב את השאלה, השאלה היא לאיש או לאישה. בסדר? גם אישה וגם איש מוזרים בהלכות צניעות, ובעצם מה הבעיה הקשה של אישה כשהיא הולכת למקום כזה? לא, אישה אין לה איסור של שמירת העיניים. מה? היא מכשילה, נכון? לפני עיוור לא תיתן מכשול. אז השאלה שלי שאלה, האם מותר לאישה ללכת בצניעות למקום מעורב, זה גם שאלה שוודאי תשאל, בחוסר צניעות, בצניעות. כן. אז זה השאלה, אני אומר, באמת, בעולם נורמלי, לא היינו צריכים לדבר על הסוגיה הזאת, הרי באמת זה לא נורמלי, איך שאישה הולכת היום לרחוץ ליד גברים, זה פשוט כאילו טירוף מוחלט, שכך אישה הולכת, כאילו, בבגדים הכי מינימליים ליד גברים, דיברנו על זה בשיעור השבוע על ניבול פה, כל היופי של האישה וכל זה שאישה יש לה משיכה, כלומר היא מושכת גברים, זה נועד לדבר אחד בלבד, נועד לזה שימשכו חיים בעולם, כדי שהאיש יימשך אחרי האישה, האיש יימשך אחרי האישה וכך יתווספו חיים בעולם, זה כל המטרה. אבל היום התרבות המערבית המתירנית כל כך שינתה את המציאות, והיא כאילו, היא מאפשרת לאישה ללכת בלבוש הכי הכי מינימלי, הלבוש הזה אמור להיות מיוחד אך ורק לצורך בעלה, לצורך חיי הנישואין, ולצורך זה שביחד יביאו חיים לעולם, בשביל זה נועד. והיום זה כל כך נפרץ וכל כך, ולכן אני אומר, באמת לא היינו צריכים לדבר על זה, כאילו זה כל כך טבעי ופשוט, שלא הולכים ככה, ובוודאי שגבר לא הולך ביחד עם אישה למקום שהוא כל כך נוגד את ענייני הצניעות. אבל מכיוון שהסוגיה הזאת תיפרצה גם לתוך הציבור שלנו, ורבים מהציבור שלנו, בטעות, אני אומר באמת בטעות ובחוסר ידיעה, מקלים בנושא הזה, למרות שעוד מעט נראה שזה נושא שהוא ממש איסורי דאורייתא גדולים. אז לכן חשבתי שכן נכון שנדבר על זה. בסדר? אז בואו נתחיל. ראשית כל נבהר שיש איסור חמור מאוד. אולי נתחיל מדברי המסיעת ישרים. המסיעת ישרים בפרק י' א' מביא את כל איסורי הראייה של נשים, ואומר ככה המסיעת ישרים. ממש, הגעתם לפרק י' א'? בראייה אמרו זיכרונם לברכה, יד ליד לא ינקה, רק כל המרצה מעות מידו לידה כדי להסתכל בה, לא ינקה מדינה של גיהנום. כלומר, אדם אסור לו, זה דבר מאוד מאוד מסובך וקשה, עוד מעט נראה את הגדרים ההלכתיים. אסור לאדם אבל להסתכל על אישה כדי ליהנות מיופיה, אלא אם כן הוא רוצה את זה לצורך נישואין, מי שיש לו מישהו שנפגש איתה, אז מותר להסתכל עליה כדי ליהנות מהיופי שלה, כדי להכיר אותה ולדעת שהוא רוצה באמת להתחתן איתה, אבל באופן כללי אסור לאדם להסתכל על אישה, ובוודאי שאסור להסתכל על אישה לא צנועה. בסדר, ולכן מפני מה הוצרכו ישראל שבאותו הדור כפרה, מפני שזנו עיניהם מן הערווה, כל המסתכל באצבע קטנה של האישה כאילו מסתכל במקום התורף, אז יש ודאי איסורים, וזה איסורי דאורייתא, להסתכל על אישה על מנת ליהנות. מה עושה האדם שעובר
ברחוב ועוברת מולו אישה לא צנועה, או יש לו עכשיו איזה שלט חוצות ענק של אישה בחוסר צניעות, האם הוא עבר על איסור? לא עבר על איסור, למה? לא רק כי הוא אנוס, אלא כי כל המטרה, כל האיסור הוא כשאתה מסתכל על מנת ליהנות. אם היא עוברת לידך ואתה לא מתבונן ולא מסתכל על מנת ליהנות, לא עברת על איסור. בסדר? זה נראה בגמרא בהמשך, בתשובה בהמשך, זה נקרא ליקא דרכא אחרינא. שמעתם פעם את הביטוי הזה, ליקא דרכא אחרינא? הכוונה, אין דרך אחרת, אין לי דרך אחרת ללכת. אני עכשיו הולך, אני עכשיו נוסע. בסדר? נוסע ומולי עכשיו יש, אני לא יכול להוריד את העיניים, כי אם אני אוריד את העיניים, מה יקרה? אני עושה תאונה. לכן אני צריך, אני יכול להמשיך עם, להישאר עם עיניים למעלה, אבל לא, לכוון שלא ליהנות מהיופי. עכשיו, זה צריך לדעת, זה דבר שהוא תלוי באדם. זה תלוי באדם האם הוא מכוון ליהנות מהיופי או לא מכוון. זה שאדם ראה משהו לא צנוע, זה לא בהכרח אמור לגרום לו לירורי עבירה ולזה, כי אם הוא לא התכוון לראות, ואם הוא לא רצה בזה, זה לא משפיע עליו. גם נפשית זה לא משפיע עליו. כן, אדם, אתם יודעים שהרב רפאל ג'יאמי בטח דיבר איתכם על זה, שתמונה שנכנסת לאדם לראש היא לא יוצאת ממנה, נכון? דיבר איתכם על זה? מתאים לו, הוא תמיד ככה מדבר עם זה, מפחיד, כן. אבל מתי תמונה נכנסת לראש? רק כשאתה רוצה שהיא תיכנס לך לראש. אם תעבור, אני אומר, אתם יכולים לעשות בדיקה. עברת ברחוב והייתה מולך אישה לא צנועה, או היה איזה שלט לא צנוע הזה, ולא רצית לסתכל, ראית, אבל לא רצית לסתכל, זה לא נכנס לך לראש. זה לא ייכנס לך לראש וזה לא יהיה... כל האיסור הוא להסתכל על מנת ליהנות ולהכניס את זה לראש. אז בסדר, זה... וכמו שאמרו בחז"ל בגדולה, אם זה כל העובר אחורי אישה בנהר, אין לו חלק לעולם הבא. שימו לב מה הגמרא אומרת. אדם שעובר מאחורי אישה בנהר, מה עושה אישה בנהר? עושה כביסה. מה עושה כשהיא עושה כביסה? פרש רשי, לפי שהיא מגביעה בבגדיה, וזה מסתכל בבשרה. בסדר? זה הרבה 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 פחות מה שקורה היום. בסדר? כתבו התוספות שזהו ברגיל בכך, לפי שיבוא לידי ניוף, כן, אין הכוונה, אדם סתם רע פעם אחת, אדם שהולך בכוונה לנהר כדי לראות, היום לא צריך ללכת לנהר, היום צריך פשוט להוציא את הפלאפון מהכיס, הנהר התקרב, פעם זה היה צריך ללכת לנהר, הרחוק, היום זה באמת, אני קודם חושב עליכם, באמת הרבה אני חושב על העוצמה האדירה, שהקדוש ברוך הוא נתן לכם. איזה כוחות הקדוש ברוך הוא נתן לכם. כוחות שבחיים אני לא קיבלתי. כאילו, אתם באמת בכוחות פי מיליון מהכוח שלי. למה? למה? כי אני לא גדלתי בדור של... מה זה לא גדלתי? עד היום. אין לי פלאפון, אין. בפלאפון שלי אפשר להיכנס לכלום. הכל, יש לי רק אפליקציות שיש על הפלאפון. זהו, לא יכול להיכנס לשום דבר. המחשב שלי ברימון ברמה הכי גבוהה. לא יכול להיכנס שם לכלום. בקושי יכול להיכנס לאתרים חרדים של חדשות, זהו, אבל לא יכול להיכנס לכלום. אני לא מכיר את הסיטואציה הזאת, שאתה יכול לשבת מול מחשב ולהיכנס לאן שאתה רוצה. לא מכיר את זה, ברוך השם. הקדוש ברוך הוא לא העמיד אותי בניסיון הזה, כי הוא ידע שאין לי מספיק כוחות לעמוד בניסיון הזה. בסדר, אבל אני לא גדלתי, אני בשיעור דלת רק קניתי לראשונה, פעם ראשונה, פלאפון. פלאפון, פעם ראשונה קניתי כשהייתי בשיעור דלת. הייתי כבר, הייתי נשוי כבר, הייתי צריך לתקשר עם אשתי, אז קניתי פלאפון, שיהיה לי דרך לתקשר. אני לא גדלתי במציאות כזאת שבה זה כל כך זמין, זה כל כך קרוב, זה כל כך פשוט, אבל אני אומר, זה למעלתכם, זה לא זה לחסרוני ולמעלתכם. אם אתם חיים בדור כזה, אז זה אומר שכוחות הנפש שלכם הם הרבה הרבה יותר גדולים מכוחות הנפש שלי. כי הקדוש ברוך הוא נתן לכם את האפשרות לחיות בדור כזה ולהצליח להתגבר. אז קודם כל, אומרנו הרב עובדיה, שהנושא הזה הוא נלמד מהגמרא שאומרת לא לעבור מאחורי אישה בנהר. אני מדלג קצת, ונודע מה שאמרו הירושלמי, שהעיניים והלב הם שני סרסורים של העבירה, העין רואה והלב חומד, ולכן נאמר, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, כן, המקור של זה מהתורה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מה זה אחרי לבבכם ומה זה אחרי עיניכם? עיניכם זה איסור ראייה, ולבבכם זה איסור הרהור. כן, אדם רואה, העין רואה, הלב חומד, ואז אחרי זה גם מגיעים לאיסורים.
אני אומר רק, גם ההשלכה, מאוד מאוד חשוב, ההשלכה של מה שאמרתי לפני כן, השלכה של מה שאמרתי לפני כן, זה שזה כל כך זמין, וכל כך קרוב, וכל כך פשוט להגיע לזה, זה גם אומר שאם נפלנו, לא צריך להתייחס לעצמנו, אדם שנפל לא צריך להתייחס לעצמו כאיזה נפל, אדם שלא יודע, לא יכול, לא שייך לעבודת השם, לא שייך ליראת שם, בסדר. הנפילות יכולות להיות כאן הרבה יותר מאשר שהיו בדור שלי. אתם יודעים ש אצלנו, כשמישהו היה רוצה לראות איזה משהו לא צנוע, מה הוא היה צריך לעשות? הוא היה צריך לקנות איזה עיתון וללכת בשקט שאף אחד לא יראה, וזה היה כל כך רחוק. היום, זה שזה כל כך קרוב, מצד אחד זה אומר שיש לנו עוצמות אדירות, אנחנו יכולים להתגבר ולהיות גיבורים וכן להצליח להתמודד. ומצד שני, זה אומר שהנפילה יכולה להיות מאוד קרובה, ולכן לא צריך, אם אדם נפל, להתייחס לעצמו. יש, לא מזמן בא אליי, זה מישהו אומר לי, הרב, נפלתי אחרי שאיזה שלושה שבועות כבר הצלחתי להתגבר, ואמרתי, אני לא נכנס לאתרים לא צנועים, ואחרי שלושה שבועות נפלתי. אומר, כל השלושה שבועות האלה לא שווים כלום. המשפט הזה, חבר'ה, תוציאו אותו מהלקסיקון שלכם. אין דבר כזה, כל השלושה שבועות האלה לא שווים כלום. שלושה שבועות התגברת, והיית גיבור, ואחרי שלושה שבועות, פעם אחת נפלת, אז כל השלושה שבועות האלה לא שווים כלום. כל מה שעשית לא שווה שום דבר, זה לא נכון. זה אומר שהיצר הרע הוא חזק וגדול, וצריך לעזור לעצמנו להתמודד איתו. אז זה, ולא תטעו אחרי אבכם ואחרי עיניכם, זה העיניים והלב, שניהם, הוא מסכת עבודה זרה, ונשמרתם מכל דבר, שלא יערער אדם היום ויבוא לידי טומאה בלילה. בסדר? בזה ראשון הרמב"ם אני טיפה מדלג. המסתכל בעריות. אדם שעובר על איסורי, מה? וזה ראשון הרמב"ם. דילגתי קצת. המסתכל בעריות מעלה על דעתו שאין בכך כלום. שהוא אומר, בכי בעלתי אותה או קרבתי אצלה? והוא אינו יודע שראיית העיניים, אבון גדול הוא, שגורמת לגופן של עריות, שנאמר, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, וגורם לעכב את התשובה. אומר לנו הרמב״ם, אחד מהמעכבים של התשובה, יש בפרק ד' מלכות תשובה של הרמב״ם, הרמב״ם מביא 24 דברים שמעכבים את התשובה. אחד הדברים שמעכבים את התשובה, זה כשאדם לא יודע את חומרת האיסור שעליו הוא עובר, אז לכן זה מעכב את התשובה, כי הוא לא יעשה על זה תשובה. אומר הרמב״ם, הסתכלות, ראייה בנשים לא צנועות, זה אחד מהדברים שמעכב את התשובה. למה? כי אדם אומר, מה עשיתי? מה עשיתי? בסך הכל, ראיתי, רק לא, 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 לא עברתי שום עבירה, לא עשיתי שום איסור, לא עברתי על עילת נידה או דברים, אז מה? מה כל כך חמור בזה? כשאדם לא מבין את החומרה, מה התוצאה של זה? שכשהוא ייפול בזה, הוא לא יעשה תשובה כמו שצריך. לכן אומרנו הרמב״ם, תדע לך שזה מאוד חמור, למה? מה? התשובה היא מאוד פשוטה. יש ארבעה דברים שצריך לעשות כדי לשוב בתשובה. אדם עשה אותם, הוא אדם חדש, נקי, והכל מאחוריו. איך? וידוי, חרטה, בואו נלך לפי הסדר, עזיבת החטא, וידוי, חרטה וקבלה לעתיד. בסדר? קבלה לעתיד שאני לא רוצה... וידוי, כן, חטאתי, עביתי, פשעתי, עשיתי כך וכך, ואדם שעובר את ארבעת שלבי התשובה האלה בצורה רצינית ואמיתית, גם אם עוד שעה הוא ייפול עוד פעם, הוא נקי לחלוטין. ואחרי שעה, יעשה שוב תשובה. עוד שעה לעשות תשובה? מה? עוד שעה לעשות תשובה? מתי שהוא ייפול, כמובן, לא הכתב והשוב, אלא לנסות כמה שיותר, להצליח ולהתגבר, אבל זה בהחלט, אני אומר באמת, בדור הזה זה בהחלט סוגיה לא קלה ולא פשוטה, אבל כדי שנוכל לעשות תשובה אמיתית, אומר לנו הרמב״ם, צריך להבין שזה חמור, צריך להבין שזה אסור, ולכן אומר לנו הרמב״ם, תדע לך, זה בעצם גורם לכל האיסורים אחר כך. אדם רואה, ואז הוא מערער, ואחרי זה הוא גם מגיע לידי עבירה, ולכן אנחנו עוצרים את זה הרבה לפני כן. ושוב פעם, היסוד המרכזי שצריך להנחות אותנו בכל הנושא הזה, מה שדיברנו עליו בתחילת השיעור, זה שלכל היצר הזה יש לו מקום, ואדם יוכל להשתמש בו. אדם יוכל להשתמש בו ובאמת
ליהנות מהיצר הזה בצורה הכי הכי עילאית ונכונה, ברגע שהוא יהיה נשוי. צריך לחכות כמה שנים בסבלנות, לשמור את התארה הזאת למקום הנכון ואמיתי, ואז אדם יוכל להשתמש בכוח הזה. זה כוח שהוא לא סתם נוצר. אבל מה מאוד מאוד קשה בכוח הזה? אחד הדברים הכי קשים בכוח הזה זה שכל כוח שאדם נולד איתו, כל כוח שאדם נולד איתו, ברגע שהוא יכול לממש את הכוח הזה, מה הוא עושה? הוא מתחיל לממש אותו, נכון? התינוק, מההתחלה הוא לא זוחל, ואז לאט לאט יש לו כוח לזחול, אז הוא זוחל. אחרי זה הוא מתחיל ללכת, ואחרי זה הוא מתחיל לדבר, נכון? כל כוח ברגע הראשון שנוצר באדם, הוא מיד משתמש בו. מה קורה עם הכוח הזה של ההולדה, של הבאת חיים לעולם, של הכוח הזה נוצר באדם, כוח ההולדה נוצר בילד בגיל 13, 12, 13, זה פחות או יותר הזמן שבו כבר אדם יכול להשתמש בכוח הזה, אבל מה אומרים לו? שמור על הכוח הזה 10 שנים, תרדים אותו 10 שנים, ובעוד 10 שנים תוכל להשתמש בו. זה מאוד קשה, זה מאוד קשה, כאילו, תחשבו שתינוק יכול לדבר, ואז יגידו לו 10 שנים אל תדבר, ובעוד 10 שנים אנחנו נאפשר לך לדבר. זה מאוד מאוד קשה, כן. רב, כל כוח זה מתוך צורך. דוגמה, מי שרוצה לאכול, זה בגלל שהוא רעב, מי שרוצה לישון, זה בגלל שהוא צריך לישון. עכשיו, הכוח הזה, ילד בגיל 13, הוא לא מרגיש, וואי, אני חייב כאילו שיהיה לי המשך כרגע. ברגע שאדם מתחתן, לא יודע, גיל 20, כאילו, הכוח הזה, איזה צורך יש לו בגיל 13? למה בכלל? או למה הקדוש ברוך הוא בכלל נתן בנו את הכוח הזה בגיל 13? הכי טוב, הכי טוב, הקדוש ברוך הוא לא נותן לנו את היצר הזה ואת זה, יכול להיות עד גיל 22, אחרי צבא, ואז רק... גיל 18, לחופה. כן. ידוע מראש שלא מתחתנים בגיל 13. אז מה הצורך של... לא, אז אני אסביר לך. מה? פעם היום בגיל 13 כבר... לא, בין 13 למצוות, בין 18 לחופה, כבר במשנה זה כתוב. אבל למה? הכוח הזה ניתן באדם בגיל 13, כי בגיל 13... יש לאדם דעת. ברגע שיש לאדם דעת, ברגע שיש לו דעת, יש לו אפשרות להמשיך את החיים. זה ריבונו של עולם אומר, אתה עם דעת, אתה יכול להמשיך חיים. אז בשנים הראשונות של מגיל 13 ועד שתתחתן, תשתמש עם הדעת שלך להמשיך חיים, ללמוד, ליצור, לפרוץ, אבל אי אפשר לנתק בין הדעת לבין המשכת החיים. ברגע שיש לאדם דעת, ברגע שהוא בר דעת, בגיל 13, יש לו את האפשרות להמשיך חיים בעולם. אז לכן בגיל הזה זה ניתן, אבל באמת, באמת זה מאוד קשה, כי אומרים לך עכשיו, יש לך את הכוח הזה, אבל כמה וכמה שנים אתה צריך להרדים אותו. אבל צריך לדעת מצד שני צריך לדעת דבר מאוד מאוד חשוב, הכוח הזה, מתי הוא מקשה על האדם? רק כשהאדם מעורר אותו. אדם יש לו אפשרות להרדים את הכוח הזה לכמה שנים. מה? בדיוק, איך אדם מרדים את הכוח הזה? כשאתה נמצא בבית המדרש, כשאתה נמצא... הכוח הזה לא נכנס אליך. מתי הכוח נכנס אליך? כשאתה רואה... לא, כשאתה רואה דברים לא צנועים, כשאתה הולך לחוף מעורב, כשאתה מעורר אותו, אז הוא מתעורר, אבל יש אפשרות, בדור הזה האפשרות הזאת הולכת ונהיית מורכבת ומסובכת, אבל יש אפשרות להרדים אותו. יש אפשרות להרדים אותו, עכשיו, זה לא שהוא, שיגידו, אם תרדים אותו, אז אחרי זה אתה לא, הוא לא יתעורר. הכוח הזה יתעורר. ברגע שהוא יצטרך, הוא יתעורר, ואדם יוכל להשתמש בו בקדושה ובטהרה במקום הנכון. אבל בשנים שעד אז, הוא צריך להרדים אותו, והוא צריך למלא את עצמו בדעת, למלא את עצמו בעוצמה, כדי שכשהוא ישתמש בכוח הזה, הוא ישתמש בו בצורה הנכונה. וכל התעוררות של הכוח הזה שלא במקומה, היא גם פוגעת בהמשך, איך הוא יוכל אחרי זה להמשיך ולחיות. אתם יודעים כמה בתים מתפרקים היום, כמה בתים מתפרקים על זה שהבעל עכשיו שקוע בהתמכרות למקומות לא צנועים באינטרנט, ואשתו תופסת אותו ועולה עליו. זה קורה... לצערנו הרב כל כך הרבה. למה? כי אם לא התגברת על הכוח הזה לפני החתונה, אז זה יכול להמשיך איתך גם אחר כך.
ואז זה ממש בגידה. אז זה ממש בגידה באשתך, כי כאילו, מה אתה מתעניין בנשים אחרות? אבל אני אומר, גם עכשיו, זה בגידה באשתך של העתיד. כאילו, הכוח הזה הוא נועד למשהו מסוים, הוא לא נועד כדי שנבזבז אותו על הרבה הרבה דברים לפני כן. בסדר, ולכן אומרנו הרמב״ם, זה אומנם לא נראה כזה חטא, אבל זה חטא, זה חטא גדול, כי הוא הספתח לכל ההמשך שלו. כן, ולכן, וכבר אמרו חז"ל, טוב מראה עיניים מהלך נפש, טוב מראה עיניים בגופה של אישה, יותר מגופו של מעשה, כן? לפעמים המראה עיניים הוא יותר חמור מגוף המעשה, כי מה עושה המראה עיניים? הוא זה שמאפשר את זה שתגיע למעשה. אדם לא מגיע למעשה בלי שהוא גירה את עצמו לפני כן, בלי שהוא עורר את היצר, ולכן ההתעוררות הזאת היא יותר חמורה. מאיזה עוד סיבה הראייה והמחשבה זה יותר חמור מאשר המעשה? מה אתם אומרים? א', זה נכנס לבפנים, וב', איזה כוח הוא יותר עילאי באדם? כוח המחשבה או כוח המעשה? כוח המחשבה. כשאני פוגע במחשבה, אני פוגע בכוח הכי עליון שלי. את הכוח הכי עליון שלי, במקום להביא אותו לדברים רציניים ומשמעותיים, אני משתמש בו לדברים חולפים ועוברים. כן. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני אומר, הגישה הזאת היא כאילו, אני אחטא קצת ולא אחטא הרבה. אני אומר, אנחנו באמת מסוגלים. אם הקדוש ברוך הוא העמיד אותנו בדור הזה, נתן לנו את כל הניסיונות שיש בדור הזה, ונתן לנו את העוצמה הפנימית שהוא נתן, אנחנו מסוגלים להתגבר. אנחנו מסוגלים להתגבר על כל הסיבוכים וכל הקשיים שבאו בעקבות הדור הזה. ולכן לא מסיבות ולא זה, אלא לשמור את הכוח. הכוח הזה יהיה אפשר, חבר'ה, יהיה אפשר להשתמש בו, בעיתו ובזמנו, בקדושה ובטהרה. זה לא כוח שיהיה רדום לאורך כל החיים. יהיה אפשר להשתמש בו, בעיתו ובזמנו, בקדושה ובטהרה. עד אז, שומרים עליו, כדי שבאמת הוא יבוא במקום הנכון, ויביא חיים לעולם, ולא יביא מוות לעולם. הכוח הזה היום, בהרבה מקומות, מביא מוות לעולם. כל מיני אנשים שעושים כל כך הרבה דברים נוראים עם הכוח הזה. במקום זה, בואו נביא איתו חיים לעולם, בואו נהיה גיבורים. אתם צודקים, אתה צודק שזה מסובך. הסביר הרמב״ם במורה הנבוכים, שהמחשבה, אני טיפה מבלג, היא מסגולות האדם, החלק הכי נכבד שבו. וכשהוא מערר בעבירה, נמצא שחטא בשכלו, שהוא חלק הנכבד שבו. בסדר, ולכן אומר לנו הרמב״ם שצריך מאוד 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 להיזהר עם הכוח הזה. אני מדלג לעמוד הבא. בואו נראה. והנה בגמרא. בסדר, מידת אדם רע שרואה את אשתו יוצא וראשה פרוע ופרוע בשני צדדה ורוחצת עם בני אדם והוא מחריש. הגמרא אומרת, אתם יודעים מה זה אדם רע? אדם רע זה אדם שהוא רואה את אשתו הולכת ורוחצת עם בני אדם, והוא שותק ואומר לה, הכל בסדר. מה? רוחצת עם בני אדם, סל כדעתך, אלא רוחצת במקום שבני אדם רוחצים. בסדר? לרחוץ במקום שיש שם אנשים ונשים ביחד, זה פשוט, באמת אני אומר, אני לא מצליח להבין מאיפה הגיעה התרבות הזאת. גם היום יש כל כך הרבה חופים נפרדים, ויש מי שרוצה פה בבריכה בבני נצרים, כל יום יש שעות נפרדות לגברים, לנשים. זה כל כך טבעי ונורמלי שגבר שוחה עם גברים ואישה שוחה עם נשים. איך נוצר המציאות הזאת שגברים ונשים מגיעים לאותו מקום בלבוש כזה מינימלי, כשזה, אבל לא יודע איך זה נוצר התרבות הזאת, אבל כבר הגמרא אומרת את זה, הגמרא אומרת, זה לא שייך. כן. לא, זה הגמרא אומרת, שאם זה ככה, אפילו קלה שבקלות לא עושה, כן. כן, נכון. ואז אומרת הגמרא, רוחצת במה שבני אדם,
חובה לגרשה, אלא, וכן כתב הרן שם. כן, אנשים מתרחצות יסור נוסף, לפני ועוד יותר מרשול, אז הוא אומר, הכוונה שהיא מקלה ראש עם בני אדם במקום ששייך למרחץ, בים, בבריכה, זה הכוונה, ואין הכוונה שרוחצת לגמרי. ולכן, אומר פה, עובדיה, אני ממש מדלג על קטעים כדי שככה נספיק את כל התשובה, כן? אם, כן, אם, לא, אבל אם זה ממש, ממש רוחצת, כמו שהוא אמר, רוחצת כמו ש... הוא מצווה רבה על רבני ישראל להודיע לעם חומר האיסור, לגדור גדר ולעמוד בפרץ ולהסיר המכשלה מעל ישראל. אומר לנו הרב עובדיה, יש מצווה, הרב עובדיה נותן לי ציווי, אני חייב לעמוד בזה. מצווה על הרבנים להודיע לעם חומר האיסור ולגדור גדר ולעמוד בפרץ ולהסיר המכשלה מעל ישראל. מה עושים, שאלה ששואלים אותי הרבה מאוד חבר'ה, מה עושים אם המשפחה שלי עכשיו הולכת למקום שבו יש רחצה מעורבת, ואני רוצה להיות חלק מהמשפחה, אני רוצה להיות איתם ביחד, מה עושים בסיטואציה כזאת? מכירים את השאלה הזאת? כן, איך אנחנו מתמודדים עם זה? כי באמת, באמת, פה עובדיה אומר, זה יד ליד לא ינקה, וזה איסור חמור, וצריך להודיע על זה, ואחרי זה הוא אומר פה, אלוהים של אלו שונא זימאו, הוא שונא את זה, אז איך אנחנו מסתדרים עם זה? איך אנחנו יכולים לחיות עם זה? מה אתם אומרים? כן, אז תראו, קודם כל, אם זה משהו משפחתי, והולכים, כן, הציבור כולו הוא ציבור דתי, והולכים עם בגדים, או עם בגדים נכנסים, לא נכנסים עם בגדי ים, אלא עם בגדים, אפשר להקל, אפשר, או אם יש איזה מעיין שהולכים אליו, מה? קייקים זה מסובך, כן. כן, מה? לא, קייקים, יש הרבה בנות לא צנועות שם. אנחנו תמיד שהיינו עושים קייקים, היינו יוצאים בשמונה בבוקר ומנסים להיות הראשונים ב... אבל אני אומר, כשיש מה... מה? אם יש מקום שעושים טיול נוער, גם בנות דתיים, שהחובה להיכנס לבושים, כאילו, בקייקים. אז אני אומר, אם לבושים... אם לבושים זה משהו שהוא יותר קל ויותר פשוט, יש את הבעיה, כן, של הקלות ראש, וזה, אז אפשר שבנים יהיו בצד אחד, אם זה מעיין, בנים יהיו בצד אחד, בנות יהיו בצד השני. זה משהו שאפשר יותר להקל בו, אבל אם זה חוסר צניעות, אז אני לא רואה איזושהי דרך להקל, עוד מעט גם נראה את התשובה של הרב עובדיה יגיד, זה לא משהו אקראי. זה לא משהו, אדם שהולך עכשיו, זה לא משהו, בטעות הלכת ברחוב, אלא אתה הולך למקום שהוא כזה, אתה כאילו מראש מכניס את עצמך למקום שהוא בעייתי. אבל אם נפגש עם בעלות של צנועות, אם מה? אם נפגש עם מלא בעלות, אבל צנועות. אז אני אומר, אסור ביחד, אם זה בשני צדדים, אם זה מעיין גדול, שהם בצד אחד, אתה בצד אחד, אבל ביחד, בכל מקרה זה בעייתי. אבל אם זה בשני צדדים, אפשר להקל בזה. בסדר, אז לכן פה אומר, בואו נעבור לעמוד הבא. ולכן אומר הרב עובדיה, אפילו כשעושה כן לרפואה, אין מקום להתיר. ובפרט שיוכל למצוא מקום שאין תערובת עם נשים, לבלתי היות שם ערוב. הרב עובדיה יש לו כל מיני ביטויים כאלה שלקוחים מהתורה, הוא אומר, אתה יכול למצוא מקום שאין בו תערובת, לבלתי היות שם ערוב. מה זה, איפה זה כתוב בתורה, לבלתי היות שם ערוב? על מצרים. כן, אז הוא לקח בהשאלה את הביטוי הזה, מקום שאין בו ערבוב, אתה יכול לחפש מקום שאין בו ערבוב. והיום בכל עיר בישראל, מה? זה לא באותו הקשר. זה לא באותו הקשר, אתה בהשאלה. ים המלח אין חוף נפרד, אז צריך למצוא, כן, באילת יש חוף נפרד, בכינרת יש כמה חופים נפרדים, באשקלון יש, באשדוד יש, בנתניה יש, בתל אביב, באמת, באמת, בכל מקום היום, ברוך השם, בזכות זה שאנשים הקפידו על זה וזה, אז בכל מקום היום יש את האפשרות הזאת.
ואם הולכים, רוצים כל המשפחה ללכת ביחד, אז צריך ללכת בצורה כזאת שתאפשר להתנהל בצניעות. אבל, אבל אם, אם יש חוסר צניעות, אנחנו, זה שהמשפחה, לא יודע, עכשיו הולכת למקום שהוא לחוף, אם המשפחה הולכת לחוף ים מעורב, אז אני אי אפשר לשתף עם זה פעולה. גם אם המשפחה לא יודעת, היא לא למדה את התשובה של הרב עובדיה. מה אני אעשה בתור הזה? אני לא יודע, אולי אני אלך לקניות ביום הזה, אני אלך... מה? מה עם שלום בית? כן. לא, אבל זה לצאת נגד המשפחה. זה לא לצאת, לא. כל המשפחה הראו אותי שבוע, לא אני ספציפית, אני אמרתי כן. אבל... אז לכו, יש חבר'ה פה, רואים שבועה מראית משפחה, שתהיה פתאום הולכים לבוגרשו בתל אביב. רוצים שתבוא איתם. לא עכשיו להתערדר שם עם משפחה, יש לי קצת ענבים בבטיח ולהיכנס למים ולצאת ו... כן, כן, אבל אם אתה... בואו נראה, בואו נראה פה את התשובה של הרב עובדיה. כן. תראה, אולם יש לחלק. שלא הותר איך דלק הדרך הכינה, יש כאלה שאמרו שאם אין לך מקום אחר, כמו שאתה אומר, אין לי אפשרות אחרת, זה עכשיו המשפחה, זה עכשיו המקום שאני צריך לרפואה, אז יאללה, בואו נתיר את זה. הוא אומר, מתי יתירו את זה? אלא כשעובר דרך העברה באלמה, שאפשר לו שלא להסתכל, במכוון, בנשים העומדות על הכביסה, מתי יתירו כשאין לך דרך אחרת, כשאין לך אפשרות אחרת, כשאתה חייב לעבור שם, אתה חייב לעבור עכשיו במקום שיש בו תמונה לא צנועה. בסדר, תעבור שם ואל תסתכל. אבל ללכת ולהתרחץ בים מעורב שכל פינות שהוא פונה והנה אישה לקראתו שיט זונה מצורת לב, ואי אפשר להימנע מלהסתכל ולבוא לידי אירוע ורב במשך זמן שהותו שם. כשכל המקום הוא מקום של בעיית צניעות, אתה לא יכול להגיד, אין לי דרך אחרת, אין לי אפשרות אחרת, אז אני חייב ללכת לפה. אז תמצא את האפשרות, תדון עם המשפחה, איך עושים, אולי נלך לאיזה מקום בצד שם שאין שם אנשים, או... אז תגיד לי עכשיו, אבל אתה נכנס לבעיה של בלי מציל, ונשמרתם מאוד לנפשתכם. אז לא להיכנס הרבה, אני לא יודע, לא יודע מה עושים. באמת, באמת, אתה יודע מה? באמת. אני בתור אדם דתי, כן, אני לא... חוויית הים שלי, היא פחות מחוויית הים של בחור תל אביבי. נו, אז מה? אבל חוויית הרוח שלי וחוויית הטהרת העיניים שלי היא הרבה יותר גדולה. אז מה עדיף? שיהיה לי חוויית ים? כן, כי באמת להרבה מקומות אני לא יכול ללכת, ועם המשפחה אני כמעט לא יכול ללכת לים ביחד. בסדר, אנחנו עושים דברים אחרים ביחד, הולכים לבריכה ביחד, הולכים לטייל ביחד, הולכים למעיין ביחד, הולכים... אבל אנחנו לא יכולים להיכנס לסיטואציה כזאת שהיא כל כך, כל כך נגד ההלכה וכל כך נגד רצון השם, כי עכשיו זה לא מסתדר עם משפחה. וכמובן, לא לעשות זה בשום פנים ואופן, לא בהתלהמות ולא באמירה אתם חוטאים או באמירה אתם לא בסדר, אלא להגיד להם, אני זה מפריע לי, עכשיו זה ודאי מפריע רוחנית גם, אין אדם ש... ילך ליד נשים לא צנועות ככה ויגיד, זה לא מזיז לי. ואם זה לא מזיז לו, זה הבעיה הכי קשה. אם זה לא מזיז לך, זה אומר שאתה שחקת כל כך את הרגש שלך, ולא נשאר לך כלום גם לאשתך. הרי אמרנו, צריך לשמור את המקום הטהור והנכון להקמת הבית. ואם עכשיו את הכל שחקת כבר, מה יישאר לך להמשך? בסדר, לכן, אומר לנו הרב עובדיה, צריך להיזהר, כן, ו... אחרי זה הוא ממשיך שם, בעמוד הבא גם השורה המודגשת. והאם ייתכן שילך להתרחץ בים מעורב ובכל הזמן יהיו עיניו עצומות? הוא אומר, נכון. אם אתה מתחייב שאתה הולך שם עם עיניים עצומות כל הזמן, זה הגמרא אומרת, זה מותר. ועוצם עיניו מראות ברע, אם אתה עוצם את העיניים, זה מותר. כן, בדיוק, כמו ראיתם פעם במאה שערים בירושלים, יש כאלה שהולכים ככה, כן, פעם הייתי בלשכת גיוס, הייתי בלשכת גיוס, היה שם איזה מישהו שהלך, שאימא שלו הביאה אותו, הלך ככה כל הזמן עם העיניים ברצפה. בסדר, לא, אני אומר, זה לא, אנחנו כאילו מזלזלים בזה, אבל זה לא נכון לזלזל בזה, באמת ברוך השם שיש אנשים ששמירת העיניים אצלהם, זה בסדר, יכול להיות שזה קצת קיצוני ו... אבל הלוואי שאצלנו, אתה יודע מה, הלוואי שאצלנו כולנו היינו שמים סינון לפלאפון. הלוואי שאצלנו
כולנו היינו מקפידים על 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 כל נושא שמירת העיניים בצורה, באמת אני לא, אני אומר לכם את זה הרבה, אני לא מצליח להבין איך נוצר הדבר הזה שכאילו אם אתה לא חרדי אז אתה יכול להקל בנושא צניעות. מאיפה זה נוצר? רק חרדים יש להם צניעות? צניעות זה הלכה. הלכה, גם אצל גברים, גם אצל נשים, גם... ואיך זה כאילו נפרץ בציבור שלנו? אני לא יודע. לא יודע מישהו יש לו רעיון איך זה נכנס, אני לא יודע. כן. להתחיל עם בת זה אך ורק כשאתה רוצה להקים בית נאמן בישראל. אם כוונתך להקים בית, אם כוונתך להקים בית נאמן בישראל, מעולה. מעולה, אם כוונתך להקים בית נאמן, לא יודע מתי, בתקופה הקרובה, בשנה הקרובה, בזה, זה מותר. אבל אם אין כוונתך לזה, אז צריך מאוד... אנחנו לא משחקים באש, חברים, זה משחק באש שרבים רבים חללים נפלו על המשחק באש הזה. זה לא איזה סעדה, יאללה, כן, לא, זה משחק באש, זה משחק באש הוא צריך להגיע אליו, צריך להגיע אליו, וכשנגיע אליו זה יהיה הדבר הכי עוצמתי והכי גדול והכי חזק. אבל כל זמן שלא נגיע אליו, עכשיו גם תשימו לב, גם בעולם המקומות שבהם אחוזי הגירושין הם הכי גבוהים, זה המקומות שבהם הפריצות היא הכי גדולה. מישהו אמר לי שהמקום שבו אחוזי הגירושין הכי גבוהים זה הוליווד. שם יש את אחוזי הגירושין הכי גבוהים. הזוג שהחזיק שם הכי הרבה מעמד, זה היה איזה 8 שנים אולי, כאילו. כי כשאתה כל הזמן עסוק בנשים אחרות, אי אפשר לייצר נאמנות, אי אפשר לייצר בית. ואצלנו, כן, אנחנו רוצים לייצר בית נאמן בישראל שיחזיק לאורך ימים ושנים. ולשם זה, כן, אז תקופה מסוימת בחיים שלנו, אנחנו נצטרך לוותר על דברים. כן, צריך לוותר על דברים. הוויתור הזה הוא למען זה שהחיים שלנו יהיו חיים הרבה יותר קדושים, חיים הרבה יותר טהורים. אז לשם זה אנחנו, כן, אנחנו מוכנים לוותר. והוויתור הזה, כן, ילד שגדל בבית שבו ההורים מוכנים לוותר על חלק מהדברים, כן, לא יהיה בבית עכשיו אינטרנט פתוח, ואולי, כן, אני במחשב שלי במשרד, אני הרבה פעמים צריך להיכנס לדברים, אתמול רציתי להיכנס למשהו, אינטרנט רימון, אתה לא יכול, אני לא יודע גם מה הסיסמה שלי כדי לפתוח את הסיסמה, אז לא הצלחתי להיכנס לאתר הזה, הפסדתי מזה? הפסדתי? כנראה שהפסדתי משהו, הרווחתי אבל? מה שהפסדתי ביחס לרווח, מה יותר גבוה? הרווח הוא הרבה יותר גדול, כי למה זה חסם לי? כי כנראה, הייתה שם איזו תמונה לא צנועה. אז למה שאני צריך לראות את התמונה הזאת? אם יש לי את האפשרות להיכנס, אז אני לא אכנס לכל מה שאני רוצה. אני לא אוכל ללכת לכל חוף. אני לא אוכל ליהנות איך שאני רוצה. אבל אני שומר על הטהרה שלי ושומר על הצניעות שלי. בסדר? זה מעלה הרבה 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 יותר גבוהה. זה מעלה שהיא לדורי דורות, להקמת הבית, להמשכיות החיים, להמשכיות היצירה. ולכן בואו רק נסיים עם הסיכום של הרב עובדיה. לפיכך, יש להימנע מרחיצה בים מעורב שאין בו הפרדה בין אנשים לנשים, בכל אופן, אף לצורך רפואה. כן, אני חייב להגיד שהרב עובדיה מביא פה את תשובת הרב משה פיינשטיין, שאומר שאם אין לך מקום אחר, הרב עובדיה חולק עליו, אם אין לך מקום אחר, רק המקום הזה, אתה יכול ללכת, אם זה לצורך רפואה, אתה יכול ללכת ולא להסתכל. בסדר, אם אתה חייב ללכת לים, והמקום היחיד שיש לך הוא מעורב, ואתה יכול ללכת בלי להסתכל. כן, כן, הרב עובדיה חולק על זה. הרב עובדיה אומר ש... הרב עובדיה... לא, מציל יש לו היתר של תריד בעבודתו. וגם זה, אני מאוד מאוד ממליץ לכם לא להשתמש בהיתר הזה. היה לי תלמיד, פעם שבסוף שנה א', בא אליי ואמר לי שהציעו לו עבודה להיות מציל בבריכה, במהלך כל החופש, אבל הבעיה שהבריכה מעורבת. הוא אומר לי, האם לסמוך על היתר של בעבודתו תריד? בסדר, יש היתר שאתה תרוד בעבודתך, אז אתה... אמרתי לו, היתר יש, אבל זה היתר לרופא לטפל באישה, לרופא לטפל באיש, בסדר. אבל אמרתי לו, איזה בן אדם תהיה אחרי שחודשיים, איזה יראת שמיים תישאר בך אחרי שחודשיים שלמים,
אתה הולך לראות מהבוקר עד הלילה נשים, נשים לא צנועות. אמר לי, כן, אבל זה הרבה כסף, זה הלך על זה. הוא חזר לפה מפורק לחלוטין, הוא לא הצליח, הוא לא הצליח להיכנס לשנה ב', כי באמת, זה, זה, כל העירת שמיים שהוא בנה בשנה א', זה, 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 זה פגע בו והרס את כל העירת שמיים, כי בסדר, אז, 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 אז היה לי יותר, אבל לא צריך להשתמש בית. לא, בעבודתו תרית זה, זה כל דבר שקשור לעבודה שלך, שהוא חלק בעבודה. אז יש יותר, יש יותר לרופא, הוא צריך לטפל באישה, זה מותר. אנחנו מסיים. אלא ימצא מקום להקים מתערבות עם נשים לצורך רפואתו במצווה, על מנהיגי הציבור, יהיה השם וחושב שמו להשתדל להקים מקומות רחתן נפרדים, להציר רבים מהאבון, כי חזקה לא נפשבקים, הנה שיתרה ואחי ליסורה, הוא אומר, מה שאנחנו צריכים, זה לחתור לזה שיהיה בריכות נפרדות. איך תהיה בעיר שלכם, או ביישוב שתגורו, איך תהיה בריכה נפרדת? ככל שיהיה יותר ביקוש, ככה יהיה יותר, אתם תדרשו את זה, אתם תבואו לעירייה, והעירייה תקים, כי תבין שיש הרבה אנשים שרוצים את זה. ולמוכיחים הנעם ועליהם תבוא ברכתו, והמזהיר והנזהר ירבה שלומם כנהר. חזק וברוך.